ואני רוצה להתחיל משאלה. האם קרה לכם אי פעם שרציתם לעשות שינוי בחיים, כמו נגיד לשפר מערכת יחסים, או להיפטר מאיזשהו דפוס שמעכב אתכם, או מזיק לכם אפילו, והשקעתם מאמץ ואנרגיה, ואולי גם השתמשתם בשיטות שלמדתם, ועדיין מצאתם עצמכם באותו מקום. אז אם המצב הזה מוכר לכם, ייתכן שהייתם יכולים להיעזר בשיטת דרך ההרמוניה שאני הולכת לספר עליה. הגישה של השיטה הזאת מבוססת על עיקרון שאני למדתי מתחום לגמרי שונה, משיטה שפותחה במקור עבור פתרון בעיות טכניות והנדסיות, אבל יש בה עקרונות אוניברסליים, ולכן היא גם נכנסה לתחומים אחרים, הרבה תחומים בהמשך. אז אותו עיקרון אומר דבר הבא: אם קיים במערכת איזשהו רכיב או חלק במשך כל זמן ההתפתחות שלה, או לפחות במשך זמן ממושך, זה אומר שיש לו אותו חלק, תפקיד חיוני, שמערכת לא יכולה לוותר עליו, גם אם הוא יוצר בעיה או אפילו בעיות שצריכים להתמודד איתן. אותו עיקרון הוא נכון גם עבור מערכת הפנימית הנפשית שלנו, והמשמעות שלו שאם אנחנו נאבקים נגיד משהו לאורך זמן, והדבר הזה עדיין מתעקש להישאר איתנו, אז כנראה שיש לו תפקיד מספיק חשוב במערכת הפנימית שלנו, שאנחנו לרוב לא מודעים לו, ובדרך כלל התפקיד הזה זה למלא איזשהו צורך שאנחנו מסרבים להכיר בו, או לפחות לא מצליחים למלא אותו בדרך אחרת. אז איך השיטה עובדת? כשמגיע לבן אדם לאימון, והוא או היא מגדירים בעיה שרוצים לפתור, נגיד לדוגמה, להפסיק לדחות כל פעם החלטות חשובות, או אכילה רגשית, או פחד לעמוד ולדבר מול קהל שעוצר את התקדמות הקריירה. זה מקצת הדוגמאות שפגשתי בחיים. אז השלב הראשון בעבודה הוא לנסות לזהות את אותו הדבר שממשיך להחזיק את הדפוס המאתגר, או בעצם את אותו הצורך שלא קיבל תשומת לב ראויה, ולכן הוא מתפרץ בדלת אחורית. אז על מנת לעשות את זה צריך פשוט להפסיק להילחם לחלוטין, ולהתחיל לעודד את כל הקולות והכוחות שקיימים בנו להתבטא באופן חופשי, בלי מגבלות, וגם להקשיב להם ברוב קשב, ובלי שום ביקורת או שיפוטיות. וכאן אפשר לעזור גם בכל מיני טכניקות להגיע לדבר הזה. ואז יעלו קולות סותרים גם כי אנחנו יצורים מורכבים ויש לנו צרכים סותרים, וגם כאלה שהעדפנו מכל מיני סיבות להשתיק ולא לשמוע אותם. ואם בתום תהליך ההקשבה הזאת אנחנו הצלחנו לזהות נכון את אותו צורך שיצר את המתח הזה במערכת, הרבה פעמים כבר בשלב הזה מתחילים לקרות שינויים. בשלב הבא של העבודה זה למצוא יחד עם המתאמן דרכים אחרות, טובות יותר, בריאות יותר, לספק את אותו דבר אבל בלי תופעות לוואי שהיו קודם. ואז הדפוס הישן פשוט מתחיל להשתחרר בלי שאנחנו ממשיכים להילחם בו, וכל האנרגיה שהלכה למאבק הזה גם משתחררת ופנויה לדברים אחרים שהיינו רוצים לעשות בחיים. התהליך הזה הוא לרוב קצר, כי הוא מאוד ממוקד, מספר קטן של פגישות, ומה שחשוב לי שבסופו המתאמן מקבל גם כלים להתמודד בעתיד עם סיטואציות דומות באופן עצמאי. אז הטיפים שאני יכולה להציע למי שצופה בנו כרגע, זה אם אתם מוצאים את עצמכם תקועים במצב דומה, שאתם לא מצליחים לשנות איזשהו סוג של התנהגות, תתחילו לשאול את עצמכם שאלות כמו בשביל מה אני באמת צריך או צריכה את הדבר הזה.
מה ייעלם בחייהם, מה אם יהיה חסר בחייהם, הדבר הזה ייעלם, והאם יש לי דרך אחרת למלא את החסר הזה. סיימתי. תודה רבה חיה, באמת מעניין, ותודה רבה על העצות שאת נותנת פה. אני רוצה להפנות עכשיו שאלה לקהל הצופים. מי שאיתנו פה בזום מוזמן לרשום בצ'אט, כן? לאן אתם רוצים להתקדם? אני חושב שכל אחד בחיים רוצה להתקדם לאן שהוא, אז מוזמנים לרשום מי שמתאים לו. אני גם מזכיר לכם, כן, לקהל פה בזום, אם יש לכם שאלות לחיה או ליואב, מוזמנים לרשום בצ'אט, ואנחנו נשתדל לשלב אותם בקטע של השאלות. אז אחרי ההרצאה הזאת של חיה, שנחזור אליה בשלב השאלות, אנחנו צריכים להתקדם.